לא בכל יום נוחתת כוכבת הוליוודית לביקור בארץ, ועוד אחת כזאת שמדברת עברית. עניינים? מעולה. ברור שמעולה. פסגה אחרי פסגה גל גדות כובשת את הוליווד, בקושי הספקנו להירגע מזה שהיא וונדר וומן, וכבר היא הצטלמה לסרט חדש עם קווין קוסטנר. הוא מהמם. הוא אחלה פרטנר למשחק, והוא בן אדם מדהים, והיה לי... היה לי ממש הזכות לעבוד איתו. זמנת אותו לשבת אלינו? אני אזמין. למה את מבשלת? פחות, אבל אצלכם נראה לי יופי. סגור, אני אעשה צ'ונט. בין הצ'ולט עם קוסטנר לתפקיד הנחשק הבא שלה, וונדר וומן, עושה חלטורות בארץ. אני באתי לצלם את הקמפיין חורף של קרליין. לא קורא לפעמים, אבל שאת אמרת, הנה, היום אני הולכת לישון עם מייקאפ? לא. אף פעם? לא, זה, אני לא מסוגלת. וגם יום למחורת, אני, זה, רואים את זה. אני מתחילה להתחצ'קן וכאלה, אם אני אעשה את זה, אז זה לא קורה. כמה את חובבת שהגברים לצידך יהיו מטופחים וטובים? כי יש כאלה שדווקא חושבים שזה הופך להיות מוגזם קצת. לא, אני בעד, את יודעת, בלנס טוב, לא כאילו, כן, דורדורנט, קרם פנים, תספורת פעם בכמה זמן, להתגלח פעם בכמה זמן. אבל כן, לגמרי, אני בעד גברים שמטופחים את עצמם. להצליח בחול זה ממש כיף, וחלק מהכיף הזה הוא לקפוץ מדי פעם לארץ כדי לזכות במבטים מעריצים. אני נורא נורא נהנית מזה, כי פה זה הבית שלי. פה אכפת לי מה חושבים, בארצות הברית פחות. נמצאת שם, למה את הכי מתגעגעת בארץ? למשפחה שלי, להורים, לאחותי, להורים של בעלי, לכל המשפחה, לחברים. טיפ שאת יכולה לתת לבחורה ישראלית לשחקנית שרוצה להצליח היום בהוליווד. התמדה, ולבוא הכי מוכן שאפשר לכל אודישן וטסט שיש. הפנטזיה מבחינתך, איפה את רואה את עצמך עוד 5 שנים מהיום? כרגע אני מתמקדת במה שיש, וטפו טפו טפו, יש הרבה עבודה. ולא יודעת, הזמן יגיד.